שלום וברוכים הבאים לקרואטיה, ולאחד מהערים המרשימות ביותר שלה. ברוכים הבאים לדוברובניק. שמי מתיה סינגר, אני תושב העיר, מדריך תיירים וחבר בקהילה היהודית של דוברובניק. בהזדמנות זו הייתי רוצה להציג בפניכם את המורשת היהודית של העיר המדהימה הזו. הסיפור היהודי של דוברובניק מתחיל עם הגעה של יהודים מצרפת ואיטליה, איך מקבל תאוצה עם הגעה של מגורשי ספרד ופורטוגל בסוף המאה ה-15 ותחילת המאה ה-16. המסע שלנו היום התחיל בביקור ברחוב הראשי של העיר העתיקה של דוברובניק. נמשיך אותו ברחוב היהודים. הרחוב הזה בעבר נקרא ויה דל גטו, בדומה לאזור הגטו היהודי בעיר ונציה באיטליה. הגטו המקומי הוקם בשנת 1546. הלב של הרחוב הוא הבניין שבו נמצא בית הכנסת שלנו, שנחשב לאחד מהעתיקים ביותר בהודו. כפי שניתן לראות, מדובר בבית כנסת שמור מאוד, עם ארון הקודש הנפלא הזה ועזרת נשים מיוחדת במיוחד. בית הכנסת הזה נוסד באותה תקופה שבה נוסד הגטו, והוא נבנה בסגנון ובנוסח ספרדי. באותו בניין נמצא גם המוזיאון של הקהילה היהודית של דוברובניק. זה המוזיאון הראשון מסוגו בקרואטיה. אנחנו גאים במיוחד שיש ביכולתנו להציג את אוצר הקהילה כאן. מקום של כבוד מיוחד שמור לשלושת ספרי התורה הללו, העתיק מביניהם מהמאה ה-13. עוד מוצג יוצא מן הכלל עם מפת ארץ ישראל הזו, שנעשתה בברלין בשנת 1913. רחוב נוסף של העיר העתיקה עם היסטוריה יהודית, הוא הרחוב המקסים הזה, שנקרא זוויזדיצ'בה אוליצה. במהלך המאה ה-16 משפחות יהודיות רבות התגוררו כאן. והרחוב הזה נחשב למעשה לגטו נוסף. כאן, לא רחוק מהשער הראשי של העיר העתיקה, נמצא עוד שריד העבר היהודי של העיר. פונטנה דל אבריאו, המזרקה היהודית. המזרקה נמצאה בעבר בסמוך לגטו, וכי הוא עברה למיקומה הנוכחי במאה ה-19. ולסוף של סיפורנו על יהדות דוברובניק, הייתי רוצה להציג בפניכם כמה מילים של אמטוס לוסיטנוס, רופא יהודי מפורסם מפורטוגל שחי בדוברובניק במהלך המאה ה-16. הוא כתב: בזמן שכל דלמטיה ויוון סובלות בעודן כבולות בכבלי עבדות, חירות של זהב פורחת בדוברובניק. חירות שגורשה לא רק מאיטליה, אלא מעולם כולו. גבירותיי ורבותיי, תודה שהייתם איתנו. שלום ולהתראות מדוברובניק.